היי, אני ניקיטה, 3.5 שנים בפלן איי-די, ראש צוות דאב-אופס. הווייב אצלנו הוא דינמי. קשה להגיד שהוא קבוע ותמיד כל יום נראה אותו דבר. תמיד כיף לבוא ותמיד יש עם מי לשבת ויש עם מי לדבר, ואם אתה צריך עזרה אז כולם יעזרו לך, אבל תמיד כיף. בגלל זה אני אוהב את המקום הזה, הוורסטיליות הזאת של לבחור כל פעם משהו אחר או למצוא מקום אחר שאתה יכול לתרום בו נגיד, זה אחלה.